מערת הגולגולת, מערת זוטיה, זוטיה זה שם של החוקר, מערה שנמצאה בה הגולגולת העתיקה ביותר שנמצאה בארץ, בת 400,000 שנים לפני זמננו. אנחנו מדברים על נוכחות של האדם הקדמון בארצנו בסדר גודל של לפני כמיליון שנה, כשאני מזכיר לכם שאנחנו הגשר היבשתי שדרכו עבר האדם הקדמון לעבר אסיה ואירופה. בעצם אפשר לומר וצריך לומר שהאתר העתיק ביותר מחוץ לאפריקה של האדם הקדמון נמצא בישראל. לא רק בישראל, נמצא פה מתחת לכנרת במקום שנקרא תל עובדיה. צריך לומר, אבל לפני 10 שנים לצערנו מצאו בגיאורגיה אתר קדום יותר, ואז עכשיו אנחנו צריכים למצוא אתר קדום יותר, כי ברור שאנחנו הגשר היבשתי, אבל עוד פעם זה עניין של ממצאים, מה מוצאים ומה לא. תגלית אחת יכולה להפוך את הדבר הזה באתר שנקרא דמינסי בגיאורגיה. מי שמגיע לגיאורגיה נמצא היום אתר קדום יותר, אבל באופן עקרוני אנחנו מבינים שאנחנו הגשר היבשתי, ויש פה נוכחות של האדם הקדמון לאורך תקופות ארוכות. ולמה עכשיו ולא בשלב מוקדם יותר של הטיול? כי עכשיו אנחנו מתקרבים לכנרת. מקור מים. לא רק מקור מים, אחד הספרים החשובים שנכתבו על האדם הקדמון נקרא אנשי האגם. האדם הקדמון ידע לעבוד, לחיות ליד אגמים. הוא ידע איך לצוד ליד האגם ואיך לצוד מהאגם ולשתות מהאגם. זאת אומרת, האגם היה סביבת בית גידול שנתן לו חיים. והאדם שנדד ויצא מאפריקה יצא לאורך אותם אגמים. האגמים של מזרח אפריקה והאגמים שלנו וכו'. זאת אומרת, המדידה היא לאורך אגמים. ולכן החיים לאורך האגם או ליד האגם הם הרבה יותר הגיוניים. אם מצאנו פה עצמות של היפופוטם, אז יש פה היגיון, עושה שכל, הסיפור הזה של היפופוטמים ושל בעלי חיים אחרים שמגיעים לאגם לצרכים בכל שם, ואז האדם הקדמון יודע לצוד, יודע לחיות, יודע להפיק מים וכו'. אנשי האגם, ספר נפלא, מי שלא מכיר, ספר אחד מהספרים היסודיים בכלל על המחקר של האדם הקדמון, ספר מאוד מאוד קרי ונחמד שמספר באמת איך מצאו. וחלק גדול מהממצאים שלנו באפריקה זה אותן טביעות רגל של האדם שהגיע לאגמים והשאיר את טביעת הרגל בבוץ, באגם, בדיוק כמוכם היום. הנה, תראו איך אנחנו מתחברים בסופו של דבר. ה2% האלה תכף יהיו 100%, ממש 150%. אז הטביעות האלה בבוץ, באגם, הם חלק מהשרידים הקדומים ביותר שאנחנו מוצאים באפריקה. ואנחנו מבינים שהאדם הקדמון, סביבת המחיה הטבעית שלו הייתה אגם, וכשהוא יצא מאפריקה יום אחד והתחיל לנדוד, הוא עשה את זה לאורך האגמים, בין השאר באגמים שלנו. פה, ממש פה בכנרת. מזכיר לכם שכשהיינו באחולה, דיברתי במעיין ברוך על מוזיאון האדם הקדמון. היה שם גם מקסים, נכון? מוזיאון מקסים. עוד פעם, אתם מגיעים לאזור, תיכנסו, ושם יש ממצאים מהעמק החולה, מהאגם החולה. האדם הקדמון נדד מפה גם לעמק החולה, ושם גם חי לאורך הביצה. ויש ממצאים נהדרים במוזיאון מעיין ברוך. איזה סוג גולגולת ראו שם? גולגולת של... לא ברור, יש ויכוחים אם זה הומוס ארקטוס. הומוס ארקטוס זה האדם הזקוף, האדם שעמד. הומוס ארקטוס או ננדרטלי, יש ויכוחים כי הגולגולת לא נמצאה שלמה. אבל יש לו כבר מבנים שמזכירים את ההומו ספיאנס. הוא איזשהו מין שקדם להומו ספיאנס. אנחנו קוראים לדבר הזה בשם הגדול הומונידים, הומינידים, בסדר? כל קופי האדם מה שנקרא, או ההתפתחות של האדם, שהיא כבר מעבר לסיפור הזה.